Geachte kijker, u gaat een documentaire zien waarin wij als uit Nederland afkomstige Joden vertellen wat wij hebben meegemaakt voor, tijdens en na de Tweede Wereldoorlog. En dat zo beknopt mogelijk. Het initiatief en uitvoering van deze film is van de middelbare school om te leren wat zich in ons geboorteland heeft afgespeeld en dat voor de komende generaties. Wat wij hebben meegemaakt tijdens de oorlogsjaren is voor normaal denkende mensen niet te begrijpen. Ten meer dat het allemaal niet geschiedde in de middeleeuwen, maar 60 jaar geleden in ons Nederland. Het Duitse volk heeft naar voren gebracht de grootste componisten en denkers, zoals Bach, Beethoven, Nietzsche en Heine. En desalniettemin heeft datzelfde volk zich laten ophitsen en is afgedaald tot de diepere dan duivelse afgronden. En dat samen met hun handlangers. Laten we met ons allen een les leren dat deze handelingen nooit meer mogen voorkomen. We wensen u allen goede aandacht. הלימודים בבית הספר וכן עבודת הגמר הובילו אותי לקריאת חומר רב אודות השואה. לצד סיפורי הכיבוש וההשמדה, נחשפתי לעדויות רבות העוסקות בהברחה, הסתרה ועזרה ליהודים. מתוך כולן נתקלתי בספר המגולל את עדותה של קטי ון קמפן, בת למשפחה הולנדית אשר הסתירה יהודים בזמן השואה, ביניהם ילדה קטנה ללא הוריה. קטי מספרת, הילדונת ישנה איתי בחדר, קראו לה רותיה, והיא לא התאימה בכלל לצורת החיים שלנו. בשבילה זה בטח היה נורא. בערב הראשון אני הלכתי לישון יותר מאוחר ממנה, כי הייתי מבוגרת יותר. מצאתי בחדר ילדה בוכה. לא ידעתי מה לעשות, למצב כזה הייתי יותר מדי צעירה. גם אם אמרתי, אל תבכי, עדיין בערבים רותיה תמיד הייתה בוכה, ואני לא ידעתי איך לנחם אותה. הסיפור על אותה ילדה קטנה וביישנית נעשה למרתק עוד יותר כאשר הכרתי אותה. רות נוח, אשר מתגוררת כיום בבאר שבע ונשואה לנתן הנס נוח, אף הוא ניצול שואה מהולנד. המסע להולנד הוא למעשה מסע אל עברם של הזוג נוח בתקופת השואה בהולנד. סיפורה של רות שונה מאוד מסיפורו של נתן, ועם זאת ישנה נקודות דמיון רבות. פה ב-1935 פה נולדתי, בתוך הבית, כי בזמנו גם אנשים ילדו בבית. זה הרחוב בו נולדתי, ונולדתי בבית הזה פה מספר 4. והייתי הצעיר במשפחה, כי יש לי אחות שגרה בארץ, ושני אחים. גדולים ממני ב-13 שנה ו-11 שנה שנפטרו במלחמה. לאבא שלי היה סיטונאות של וילונות, בדים גם של וילונות, ואימא לא עבדה. זה הבית שההורים שכרו, קיבלו את זה מהבית חרושת, פיליפס. אבי עבד בפיליפס. הוא היה בעל תפקיד בכיר בענף המכירות. הייתה לנו עוזרת, זה מה שאני זוכרת, והייתה גם, עכשיו פתאום אני זוכרת משהו, הייתה לי מטפלת. כן, אז הדברים לא היו כל כך יקרים, כנראה שיוכלו לעשות. ועכשיו פתאום כשאנחנו מדברים, אני זוכרת שאני עמדתי שם לפני החלון, תמיד התגעגעתי לאמא או לזה. אני תמיד חיכיתי שאמא הייתה באה הביתה. פתאום יש לי תמונה שאני עמדתי שם ואני ראיתי שאמא באה משם, וזהו, יתר אני כבר לא... אבל פתאום צץ לי תמונה כזאת. זה עוד המשך של הבית. זה אפילו עוד עומד פה. כן, זה אני גם זוכרת, והיה פה קש. גדר של קש, כזה שגם רואים בישראל עכשיו.
ורציתי מאוד חברות וחברים. ויום אחד עמדו פה קבוצת ילדים, ורציתי שייכנסו, אבל הם לא נכנסו. אז לקחתי מהבית כפיות של כסף, והתחלתי לחלק את הכפיות שייכנסו. ואמא באה בזמן, יכלה להציל כמה כפיות, אבל לא קיבלה את הכל בחזרה. ואני עד היום אוהבת לחלק דברים, אז נתן תמיד אומרת, את שוב מתחילה לחלק כפיות של כסף? הייתי בבית ספר רגיל, ובגן רגיל, עם ילדים של הסביבה. והייתי הולך תמיד עם אחותי, הייתה מחזיקה אותי, ולי הייתה תכונה מאוד לא מוצלחת, להסתכל תמיד לאחור, ככה שכל עמוד שהיה ברחוב הייתי מתנגש בו. כשהייתי בת 2.9 חודשים שאחותי נולדה פה. אני זוכרת קצת מזה, והבית התחיל להיות קטן. בשביל ההורים זה היה קטן מדי, אז עברנו לדירה אחרת שעוד מעט אנחנו ניגש לשם. אני מתרגשת. למה? אני לא יודעת. כי אני מתרגשת. הרבה השתנה? לא, שום דבר לא השתנה פה. כלום לא. חוץ אני אפילו עכשיו זוכרת את המחסן הקטן. פה אני לא יודעת אם ישתנה. אני מאמינה שזה יותר מודרני, אבל הבתים האלו אותו דבר. זאת עיירה שלא משתנה שום דבר. הבית שונה לגמרי ברור. אבל פה היה דלת גדולה שהפרידה בין החלק הזה והחלק הזה, ככה שאם רצו לקבל אורחים פה לחוד, אז סגרו את הדלת. איפה היה החדר שלך? עד כמה שזכור לי למעלה. מהמדרגות אני הייתי יורד דווקא הפוך. היה פה מעבר אל החצר, איפה שהיה נמצא בית העם. איפה שהכיסאות והעץ שם וכל זה, שם היה בית העם, שמהקהילה היהודית היו באים לפה. בית העם זה מקום להתכנסות לתנועה הציונית בעיר. שורשה של הקהילה היהודית בהולנד הם מסוף המאה ה-16. אז החלו להתיישב בסביבת אמסטרדם פליטים מספרד ומפורטוגל. בעקבותיהם הגיעו גלים נוספים מגרמניה ומארצות אירופה המרכזית. יהודי הולנד נהנו מסובלנות, ביטחון חיים, צברו רכוש, ואף עד מהרה זכו לשוויון זכויות. כמו כן, ניתן להם חופש דת מוחלט, והדבר התבטא בעיקר באמסטרדם. שם פעלו בתי מדרש לרבנים, כתבי עת, ספריות ובתי כנסת רבים. המפורסם שבהם הוא בית הכנסת הפורטוגזי, שנשמר עד היום. עצם העובדה שפה בתוך אמסטרדם, מול כנסייה, קם מבנה יהודי גדול כזה. זה מוכיח משהו לכל מי שרוצה להבין את הרקע של יהדות הולנד, בכללו, את הקליטה שלהם בכל זאת בתוך החברה. זה לא אומר קליטה מלאה, אבל זה אומר הרבה. אף עם עליית היטלר לשלטון ופעולות הכיבוש במדינות השונות, רוב יהודי הולנד שכנעו את עצמם כי החיים במדינה ימשיכו להיות בטוחים ושלווים, כפי שהיה בימי מלחמת העולם הראשונה. מבחינה זו, שיקפה גישתם את הלך רוחו של העם ההולנדי, אשר הדחיק את הסכנה ההולכת וקרבה, עד שהפלישה הגרמנית, ב10 במאי 1940, היוותה עבורו הלם אדיר. בן לילה השתנו חיי האוכלוסייה היהודית בהולנד כליל, כשנעשה בידול מוחלט בין הרוב המכריע של האוכלוסייה, אשר המשיך בשגרת חייו, לבין אלו שנפגעו באופן ישיר ומכוון, היהודים. אני זוכרת שפרצה המלחמה, ליהודים היה אסור לצאת לקונצרטים ולקולנוע, בתי קולנוע ומקומות ציבוריים. אז אמא ארגנה פה קונצרטים ושחקנים יהודים באו לפה 1 או 2. ובאו הרבה חברים יהודים וגם המשפחה באה לפה. בספטמבר 1940 נאסרה הופעתם של עיתונים יהודיים, נאסר עיסוקם של יהודים במשרדי ממשלה, וכן כל עובד נדרש למלא את הצהרת האריות. צעדים אלו ואחרים הבהירו לציבור היהודי כי הממשל הגרמני החליט לנקוט במדיניות אנטי-יהודית.
לנו בתור יהודים היה אסור לרכב על אופניים, היו צריכים למסור את כל האופניים ולכל הולנדי היה אופניים. לשחק עם ילדים של השכנים היה אסור לנו, להם היה אסור לשחק איתנו ולנו איתם. לנו היה אסור לדבר עם מישהו ברחוב, איסור של הגרמנים. הלכנו עם טלאי צהוב, אבל לא רק על המעיל, גם על החולצה אפילו. מה קרה פעם אחת? היה פה לונה פארק, והיו שם מכוניות להתנגשות. וההורים שלי נתנו לנו, לאחותי ולי, מעיל אחד. הלכנו עם הטלאי הצהוב אל הלונה פארק, אבל לפני שהגענו ללונה פארק, שמנו מעיל ללא טלאי צהוב, כלומר סיכון, ונכנסנו ורצינו ללכת ולנסוע במכוניות המתנגשות. מה קורה? המעיל של אחותי נפתח, רואים את הטלאי הצהוב. היינו צריכים לברוח שם כל עוד נפשנו בנו. וזו דוגמה של הפחד והמתח ומה שהיה פה. הגרמנים לא רצו בפיזור, הם רצו שכל היהודים שגרים כמו בלומנדל, הרלם ואני לא יודעת איפה עוד, לעבור לאמסטרדם. ועברנו אז לאמסטרדם, לאבא שלי אמרתי היה לו סיטונאות של בדים לווילונות. אבא סידר סלון וחדר שינה. ישנו כולם יחד בחדר שינה, ארבעתנו, וקדימה היה הסלון. עם החדר אוכל, אני לא זוכרת איפה היה המטבח. ופה היינו, אני מאמינה, איזה חצי שנה. פה ממול, זה עכשיו אני כבר רואה שאין, היו פה גם היה שכונה אדומה, זאת אומרת, היו פה זונות. יום אחד היה כנראה די מסוכן, ואני זוכרת שאימא שלי אמרה, תרוצי ממול, תלכי לשם. הייתי שם כמה שעות אצלה, הם בהחלט עזרו. שם על הקיר שם של הבית. היה פעם תלוי פלקט גדול, שהגרמנים באותו יום הוציאו להורג 15 עובדים של פיליפס, אחרי שכנראה רצחו איזה חייל גרמני. ואז פשוט שלפו מתוך העובדים של פיליפס, שלפו 15 איש ואישה, ירו בהם. בזמן שאנחנו גרנו פה, הייתי כבר בכיתה א', ופה באמסטרדם רק היה מותר ללכת לבתי ספר של היהודים. יום אחד, כשהיינו בכיתה א', ישבנו עם כמה ילדים, לא זוכרת, אולי 20 ילד, דפקו על החלונות של הכיתה, היו גרמנים שם, דפקו ואמרו לנו כולם לצאת. ולפני, אז ירדנו, אני זוכרת, ירדנו במדרגות, כנראה שהבית ספר היה בקומה השנייה של הבית. כל הילדים ירדו, ועמדה משאית, והלכנו למשאית. ופתאום אני מרגישה יד, הרגשתי יד פה בצוואר, מישהו הרים אותי ואמר לי, לא לדבר, רותיה, לא לדבר. הוא שם אותי על האופניים, וזהו. והביא אותי הביתה. התברר שזה היה אחת מהעובדים של אבא שלי, שהוא ראה מה שקרה, והוא הציל אותי. רק לפני כמה שנים אני התחלתי לחשוב, אולי אני היחידה שנשארתי בחיים מהכיתה. אסרו את אבי, לא רק אותו, כל עובדי בית המלאכה, אסרו אותם, לקחו אותם לפרט, איפה שנהיה. אני חזרתי מהגן, ואמא עמדה פה עם אחי בפתח אחד הבתים, ואמרה לי ככה, אסרו את אבא שלך, והייתי אז בן 7-8, אסרו את אבא שלך, ואתה יכול ללכת להסתתר במחבוא, או לבוא איתנו למחנה עבודה בפולין. מה זה מחנה עבודה? אחר כך ידענו, אבל יכולתי לבחור בעצמי ללכת איתם
כן או לא, למחנה פוכט. בתור ילד בתור ילד קטן. הבנת את ואימא המשמעות? שלי נתנה לי את הבחירה, אישית. ואני בחרתי ללכת איתה. כמה ימים אחרי מה שקרה בבית ספר, כי לא הייתי כבר בבית ספר אחר, אבא כנראה החליט שאנחנו צריכים ללכת לאיזה מסתור, מקום מסתור. הכינו לי מזוודה קטנה עם הדובי שלי, ואמרו, את הולכת להתארח את סודודים. באותו יום כנראה שאני ירדתי מהמדרגות עם הבובה, עם הדובי, וגם אחותי וגם ההורים שלי כבר הלכו למקום מסתור. כי אבא ראה את הסכנה, לא כמו שהרבה לא ראו, לא רצו לראות. הסכנה אכן החלה להתממש, כאשר הנאצים הקימו 2 מחנות הסגר, והחלו לשלח את יהודי הולנד אליהם. תחילה הוקם מחנה וסטרבורג בצפון, ולאחר שהתקשה לקלוט את מספר האסירים ההולך וגדל, הוקם מחנה פוכט בדרום. ממחנות אלה נשלחו היהודים למחנות ההשמדה אושוויץ בירקנאו וסוביבור. בני משפחת נוח, יחד עם עובדי פיליפס היהודיים, נלקחו למחנה פוכט. והייתי פה ביחד, באותו צריף עם אמא שלי ועם אחותי. 2 האחים הגדולים היו יחד עם אבי. אל פוכט נשלחו כ-31,000 אסירים, מתוכם 12,000 יהודים, והשאר מתנגדי משטר, שבויים, צוענים והומוסקסואלים. זו פעם הראשונה שאני פה מאז שיצאתי מפה. לא רציתי. מספיק עם זה מה שאני חי עם זה יום יום. מפה יצאנו לדרך הנוראית. עד הגיהנום. בדומה למחנות ריכוז אחרים, גם פוכט סיפק במהלך המלחמה מוצרים שייצר עבור הגרמנים. במחנה פעלה הנהלת מפעל פיליפס, אשר העסיק אסירים רבים מהמחנה ודאג לתנאים טובים יותר עבורם. Mr. Philips, Fritz Philips, he was the only one from the direction of Philips that was in Holland at that time. He died last year, 101 years old, and he decided to follow that order from the Germans and come with a whole department from his company in the camp. But he also said, I do it on my conditions. And he had 3 conditions. The first one was that Philips decided who was allowed to work for him. It were not the Germans that decided that. So on that way, they could keep people from transport. If you worked for Philips, you were free for transport for that moment. The second one was that the chefs in the department, they came from Eindhoven and they came every day from Eindhoven. So no German chefs, but Dutch people from Philips. And the third one, that was very important for the prisoners, they that were allowed to work for Philips, they got every day the so-called filiprak. And filiprak is mashed potatoes with vegetables and meat, and that was very good food. So the people that worked for Philips, they had better circumstances than the other prisoners. Much better. It is even so that afterwards, after we came to Birkenau, Auschwitz, we called this place for us as a paradise. So we could live here. Of course it was a camp, of course there were conditions not so nice, but there were also good things in the life in the camp. Just like, for instance, performances by the prisoners for the rest of the film, like with Hanukkah and also with other holidays, there were performances by the people of the camp, so they could laugh also. חיי התרבות והאומנות היוו עבור היהודים מקור לנחמה ולתקווה באותם ימים קשים. באמסטרדם היה זה בניין התיאטרון ההולנדי. הבניין ששימש במשך 40 שנה במה להעלאת מחזות הולנדים,
הפך לאחר הכיבוש הנאצי למרכז תרבותי ליהודי אמסטרדם שנאסרה עליהם הכניסה למבנה ציבור. מיולי 1942 שינו הנאצים את תפקידו של התיאטרון והחלו לרכז את יהודי אמסטרדם וסביבתה בבניין התיאטרון כדי לשלחם למחנות וסטרבורג ופוכט. עד מהרה הפך המקום לצפוף ורועש כאשר משפחות שלמות כלואות בו למשך כמה ימים בהמתנה לטרנספורט. משום כך הוחלט להעביר את הילדים למבנה שנמצא מעבר לרחוב ושימש כפעוטון. הילדים הופרדו מהוריהם שנשארו בתיאטרון והועברו לפעוטון לאחר רישום. סינתיה כהן, שהייתה אז נערה בת 19, עבדה בפעוטון בטיפול בילדים והייתה שותפה למאמצי המחתרת ההולנדית להבריח ילדים למקומות מסתור לפני שישלחו עם הוריהם למחנות. פגשנו אותה ואת בעלה הארי, שהשתתף גם הוא בפעילות המחתרת, בכניסה לתיאטרון ההולנדי, המשמש היום אנדרטה ליהודי הולנד שנספו בשואה. I had a baby department. I had the children from 0 till 4 years old. I went to the people in the afternoon, the parents, and asked the parents to come with me in a corner against the wall because nobody should hear or know what was going on. And I would ask them, would you mind, would you like it when we take your child and we take care that it will be taken care of very well during the time that you are not here? You get the child back when you come back. What did we know? And then I said, but you have a couple of hours, think about it. But don't talk about it with anybody, because that could blow up the whole organization of children who were illegally taken out. When I came back in the evening at 7 o'clock, I would say, what did you decide? And most people said, no, we take our child with us. We can take care of it, we are young, we are strong, and we will be able to take care of our child ourselves. So what happened in the evening? We took the child, we picked up the children, we fed them, we did everything we could. We took them back to the parents. But what if a parent said, yeah, please take care of it, take very good care of it, you know, when we come back we'll take it back. In that case, we left the child in the nursery, and when the evening came and the transport went, they registered when they came in, and they registered which ones went out. So the amount had to be exact the same. So what we did, we couldn't skip a child. So what we did, we took a doll, wrapped it in a blanket, and took it to the parents. And the parent, with the plea, please don't talk about it, and don't show anybody your baby, because they tell them it is asleep. So you can imagine what it must have been for those parents to go in the truck with a child which wasn't a child, a doll. And then later on, when we didn't have enough dolls, we put a pillowcase in a blanket. We made it look like a child in a blanket. So if people from the illegality, the underground, came to take a child away, it happened so that the same tram, the same trolley that stops here, still number 9, stopped then also in front of the door. So they would wait till the tram stopped, somebody would take the child and run away with the child, or get on the tram with a little child. That was tragic, that was terrible, terrible. The people who made that decision, brave people, great people. משה געתון הוא אחד מהילדים שניצלו הודות לפעולות המחתרת. משה היה חניך בפנימייה, בה התחנכו ילדים יהודיים. לאחר הכיבוש הנאצי,
הועברו הילדים לאמסטרדם לפני שילוחם למחנות. ההנהלה ניסתה יחד עם המחתרת ההולנדית להציל כמה שאפשר יותר ילדים. לילה אחד הבריחו אותו ואת חבריו אנשי המחתרת. הגענו לעיקר שקראו לו יוהנס בוכרט. הוא ריכז בעצם את כל ההסתרה של כל יהודות האזור. והיו שם איזה 250-300 יהודים מוסתרים בכל מיני מקומות, בתוך הפרדס של תפוחי עץ, חפרו שם בורות ושם ישבו יהודים, ובתוך המטבן ובכל מיני מקומות אחרים. את הילדים ריכזו בתוך מטבן, וכשהכינו את המקום המסתור, הכינו גם מסלול בריחה מהמטבן. הגרמנים או המשטרה ההולנדית התחילה לחפש אותם, ואז הם הבינו שהם הגיעו למקום איפה שיש בריכוז היהודים, ואז הם ארגנו פשיטה, ואנחנו ישבנו בתוך המטבן, ואז הם הציתו את המטבן. ואחת הבנים שהיה איתנו, אחת הבנים מהעיקר, יוהנס בוכרט, הוא ריכז את הילדים, היינו 6-7 ילדים, אני לא זוכר בדיוק כמה. אנחנו הצלחנו לברוח עם הבחור הזה, ורצנו בתוך השדה, בתוך התעלות וכל. את ראית את התעלות של הולנד? ואחר כך התכופפנו בתוך המים, ואם לקחנו איפה שהיה אזור של קשים, קש של ריט. ושם הוא חתך לכולנו צינורית של הצמח הזה, ואמרו לנו להכניס לפה, היינו ילד בן 7, משהו, מה אנחנו ידענו. ונכנסנו בתוך המים ושאבנו את האוויר דרך הצינורית, ואחר כך באו הגרמנים והמשטרה ההולנדית עם כלבים וחיפשו אותנו, ולא מצאו אותנו כי היינו בתוך המים ולא הבחינו בנו. ובדרך הזאת, אחרי שכל כל ההתקפה הזאת נגמרה, אז הבחור לקח אותנו לכתובות אחרים. משפחת ברייר, שבמרתף ביתם הסתתרו משה ועוד 9 יהודים, ביניהם גם סינתיה והארי, היו מאותם אנשים אמיצים שבזכותם ניצלו מעט יהודים מהשמדה. ואז אותה תקופה יצא כאן פקודה שכל מי שמסתיר יהודי הוא גם כן יומת לקיר, ואז הוחלט להסתיר אותנו במרתף שבו הם שומרים על תפוחי אדמה. ואז הייתה יום אחד בצו חיפוש ובאו לחפש, ואז נכנסו באמת בתוך המרתף הזה. ואנחנו שכבנו אחרי הרמה של תפוחי אדמה. אם היו עולים רק על הרמה הזאת, אז היו מגלים אותנו. אבל במזל, הם פרדו כנראה לכנס או משהו, חושך. אז לא חיפשו הלאה, ואז מאותו רגע החליטו שזה לא המקום המוסתר הטוב ביותר. ואז החליטו לבנות, לחפור מתחת אותו בית, מרתף, בכל שטח של הסולון, החדר הבכייה שלהם, ועם תמיכות החזיקו את הרצפה, ולאט לאט הם חפרו מרתף בגובה כזה בערך, יותר נמוך אפילו קצת, ושם אנחנו נכנסנו. בהתחלה יכולנו ללכת קצת, אבל לאט לאט עם השכיבה הזאת כבר לא הלכנו כמעט. אז עם הזמן הפך להיות יותר קשה לזוז בכלל. אבל בכל זאת יצאנו רק בשביל זה, כפי שהיה ברור שלא תהיה כלום, שלא תהיה פשיטה באופן פתאומי. היה שם מקרה אז כן, אבא של הארי, הוא איבד כמעט את השליטה על עצמו, ואז אני שכבתי על ידו, ואני שמתי אז את היד על החזה שלו, ואמרתי לו שירגע. הייתי ילד קטן, רק שיהיה שקט. ואז הכל נרגע.
אז הוא נרגע. אבל הוא היה יכול להסגיר את כולנו, אם הוא היה נכנס להיסטריה. כי בין התקרה של המרתף היה בסך הכל שכבה של עץ, שכבה של עץ. לא ייתן מזה, כלומר, נשימה היית שומע, נחירה היית שומע. רבים מאנשי המחתרת שילמו בחייהם על פעולותיהם. אמנם למעשים האמיצים לא היו שותפים רבים, אולם אותם מעטים סיכנו לא רק את עצמם, אלא גם את משפחותיהם. רות ומשפחתה הוחבאו וניצלו הודות לפעולתם של שכניהם מהעיירה בלומנדל, אשר דאגו למקומות המחבוא עבורם. רות לא ידעה היכן הסתתרו הוריה ואחותה, אבל היא זוכרת שנאלצה לעבור 5 פעמים ממשפחה למשפחה, בכל פעם שהתעוררה בעיה או סכנה. אישה השכנה לקחה אותי למשפחה, למחבוא בארסמיר. זאת הייתה המשפחה הראשונה. אני שם בכיתי הרבה, ומרוב עצבים אני גם הכיתי. המון, המון. הילדים שם היו, לפי דעתי, איומים, והרגיזו אותי, ושיחקתי כן ברחוב, כי לא הייתי נראית יהודייה. אני 100% יהודייה, אבל לא. אז יום אחד שוב אחת הילדים הרגיז אותי, אמרתי, אני שמחה שאני יהודייה, אז אני יכולה מהר ללכת הביתה. והיו עוד ילדים מסביב, אז מהר מאוד המשפחה החליטה שאני לא יכולה להישאר שם, ואז הביאו אותי, אותה אישה שלקחה אותי מאמסטרדם לשם, לקחה אותי למשפחה בהרלם. הייתי שם אצל 2 נשים מאוד נחמדות, זקנות. אחרי זמן די קצר הייתי צריכה ללכת לעוד משפחה, ונשארתי שם קצת זמן. אחר כך הייתי במשפחה אצל פן קמפן, וגם הם השתדלו להיות נחמדים. היו נחמדים, אבל גם רוב הזמן, אל תשכחי, אני לא הסתובבתי שם בבית. במשך היום הייתי צריכה לשבת בחדר לבד, שלא הלכתי לבית ספר. ברגע מסוים הלכתי הרי לבית ספר, זה את קראת, נכון? אבא הביא אותה לבית הספר. היא קיבלה את המנוי לטרם, כי הייתה צריכה לנסוע עד ליידן. אבא אמר לה לעמוד תמיד ליד הנהג, כי אם הייתה ביקורת, הייתה צריכה לרדת מן הטרם. כך ציווה עליה. לכן הייתה צריכה תמיד לעמוד ליד הדלת. חוץ מזה הייתי לבד, אני לא, בלי אחותי, בלי ההורים. ויום אחד הלכתי לטייל עם קייטי, הילדה. פתאום בא איזה גבר והוא אומר לי, רותי רוש, מה את עושה פה? ואז אמרתי, אני גרה פה. ואז באנו הביתה, קייטי משכה אותי חזק מאוד הביתה, ובבית שם שאלו מי האיש? אמרתי, אני לא יודעת, הוא חבר של אבא שלי, הוא יהודי, הוא לא יהודי, הוא בסדר, אמרתי, אני לא יודעת. תוך יום התקשרו שוב לשכנים ואמרו, היא לא יכולה להישאר פה, ואתם חייבים למצוא לה מקום אחר. הייתי איזה 2 לילות או 3 לילות אצל איזו משפחה אחרת, שם בסביבה, עד שמצאו לי שוב מחבוא. ואז נסעתי לניימייכן, היינו שם בסביבה, ארנם, אצל האח של השכן. הייתי, אז השם שלי הייתה ריקה נורטוב. עוד פעם שם אחר, זאת אומרת שם משפחה אחר. עם כל הכתובות שינו לי את השם, לא היה לי זהות. בעוד רות עוברת בין מקומות המסתור השונים ומתגעגעת למשפחתה שלה, משפחת נוח עדיין אסורה במחנה פוכט, ולא נשלחת למחנות ההשמדה, הודות להשתייכותם לקבוצת פיליפס. אבל אז, בלילה אחד, מערימים הנאצים על מנהלי פיליפס. בלילה, כשהנציגים של פיליפס לא היו במחנה, העמיסו אותנו על רכבת, עם קרונות מסע, 55 איש לתוך התא, בתוך הקרון, ככה שנשכב ולשבת זה היה בקושי, ועם איזה חבית אחת לצרכים, עם קש על הרצפה, ועם לחם וקצת נקניק לאכול. וככה התחלנו מסע מהולנד לאושוויץ, זה 1,500 קילומטר, רכבת שנעצרה גם בדרך מדי פעם לפעם.
המבוגרים חשבו, זה נודע לי אחר כך כמובן, שאנחנו קודם לווסטרבורג, אבל זאת הייתה אשליה, היינו בדרך ישרה לאושוויץ. פעם אחת שיכולנו לרדת מהקרון, פעם אחת אז דיברתי עם האחים ואבא שלי. שיחה של יותר מדקה שהייתה לי, למעשה האחרונה שהייתה לי איתם, ונסענו לאושוויץ. או יותר נכון, לבירקנאו. אנחנו הגענו לבירקנאו ושם אמרו לנו לרדת מהרכבת, ועל הרציף שם על ידינו עברו אנשים שהגיעו ברכבת על ידינו, והם הלכו, מה שאנחנו ידענו אחר כך, הלכו ישר לתאי גזים ולמשרפות, ואנחנו הסתדרנו ונכנסנו למחנה. כאן הייתה הסלקציה. אבל תראי כמה זה גדול. ילדים לא נכנסו חי למחנה. אין דבר כזה. לא היו ילדים במחנה בירקנאו. פרט לילדים גמדים ותאומים. אלה כן. ולמה הם? כי הגרמנים עשו עליהם ניסויים רפואיים. ואנחנו הוכנסנו לתוך הצריף איתם. 17 ילדים הולנדים, וכלומר היינו משהו נדיר בתוך המחנה. אנחנו היינו על יד הצריף איפה שאספו את האנשים בשביל לקחת אותם למשרפות, וכל אחד ידע מה זה משרפות, כי ראית עשן מתעמר וידעת, ראית את הרכבות נכנסים עם האנשים, וראית אותם צועדים לקראת כביכול המקלחות, אבל ידעת בדיוק מה שהולך לקרות איתם. כלומר, אתה התמודדת עם המוות לעיניך, ידעת בדיוק. זה קשה להסביר את זה, ההתמודדות הזאת. פרט לכך, כל בוקר, כל יום היו אנשים נפטרים בתוך המחנה בלילה, מתשישות, מכל מה שאת רוצה. כל בוקר היו מביאים עם עגלות, כל מי שנפטר בלילה, ובתוך הצריף היו מפשיטים אותם, מורידים מגופם את הכל, כי כל אחד היה זקוק, כי נעליים בקושי היו, בגדים לא היו, והיו מערימים על יד הצריף שלנו את כל הגופות בערימות גבוהות, ובמשך היום היו מובילים אותם למשרפות. בצריף שהיינו, היו באים גרמנים ולוקחים ילדים, וידענו מה איתם, מה ילך איתם. יום אחד אני לא הרגשתי טוב, ואמרו לי ללכת לבית חולים. ונשקפתי שם במיטה, והייתי שם יומיים, וראיתי משהו מתרחש שם בבית החולים עם הילדים. ואני אומר בעצמי, היה לי מספיק שכל כדי להבין שאם אני לא אברח זה לא יהיה טוב. וברחתי בחזרה לצריף איפה שאחותי הייתה, יתר הילדים, וזה ניצלתי. ולמעשה, מתוך ה-17, 10 חזרו חיים. וזה בכלל, לא טוב וטוב, וכל זה כבר הרווחתי בחיים שלי. הרווחתי את החיים, יחד עם אחותי. לקראת השחרור, כשגרמנים כמעט כבר ברחו, שמענו כבר הפגזות, הם פיצצו את המשרפות. הרכבות, וכל זה לא הגיעו יותר, ולקחו לקראת בוא הרוסים, לקחו את כל הגברים ונשים מהמחנה לצעדה שנקרא אחר כך צעדת המוות. ואותנו הילדים לא לקחו, למזלנו. אמי כבר יום לפני זה נפטרה מרוב תשישות, ובא מישהו אל אחותי ואליי ואמר שהוא הבטיח לאחי הגדול שברגע שיזדמן לו, הוא יאסוף אותנו אליו. הוא היה באושוויץ, אנחנו בבירקנאו. ואז בלילה הוא אסף אותנו והתחלנו לצעוד לקראת אושוויץ. זה מרחק 3 קילומטר.
3.5 קילומטר. וצעדנו לקראת אושוויץ, אבל בדרך נעצר קומנדקר גרמני, חיילים גרמנים, הם טענו את הנשק ורצו להרוג אותנו, כמו שהיו רגילים לעשות את זה. כל מי שפוגשים בדרך, אני זוכר שהתחלתי לבכות, ורצו להרוג אותנו למקום. האיש שלקח אותנו הסביר לחיילים שהוא אסף אותנו בהוראת קצין גרמני, אני לא יודע מי מה, ולכן שלא יעיזו לגעת בנו. ועלו על הקומנדקר הגרמנים ולא ירו. וזאת ההצלה האחרונה שלנו הייתה, למעשה. ואחרי יומיים הגיעו הרוסים, והם שחררו את המחנה. אחרי המלחמה אני הייתי בדרום הולנד, איפה שהיינו, על יד ארנם, נימייכן. ושם כבר היה השחרור בספטמבר. ביתר פה, בחלק הזה, סביבת אמסטרדם וצפון הולנד, היה רק שחררו אותם ב-5 למאי, ב-45. ואבא בא לקחת אותי מהכתובת האחרונה שלי. והלכנו לאחותי, לקחת את אחותי, ואני הולכת לאחותי ואני אומרת, יהודית, הנה, היא אומרת, מי את בכלל? וזה היה בשבילי גם מאוד קשה, כי אני זכרתי אותה, אבל היא הייתה בת 6 ואני כבר בת 10 שחזרנו מהמלחמה. אני זכרתי אותה. היא אמרה, מה את עושה בכלל? מי את בכלל? והיא גם לא זכרה את ההורים שלי. אני זכרתי את ההורים שלי. אני כל הזמן במלחמה אמרתי, אני חוזרת להורים שלי, וידעתי בדיוק מהתחנת רכבת מהרלם, איך אני אלך ברגל פה לבלומנדל או על האופניים. כל יום עשיתי את הסיבוב הזה, ואף פעם לא חשבתי שיכול לקרוא משהו להורים. וכבר מיד אחרי המלחמה היה מתח מאוד בבית, והתברר שההורים לא הסתדרו כבר. מי הם היו בסתר יחד בחדר, אבא כנראה ברח כמה פעמים וחזר. הנישואים לא הצליחו, וכנראה, אני לא בטוחה, כבר אמא התאהבה בשכן שלנו. ההורים התגרשו, אמא עברה לגור פה. אני רוצה כן לספר שההורים קראו לנו ואמרו, אנחנו מתגרשים. אז התשובה שלי היה, כמה חבל שלא קרה לכם שום דבר במלחמה, כי זה בושה וחרפה. אנחנו אחת המשפחות היחידות שחזרנו כמו שצריך, וזה אתם עוד עושים לנו. אחרי השחרור גם חליתי. אחותי טוענת שהייתי גם על סף המוות באושוויץ. להגיד שהיינו ילדים נורמליים, בטח שלא. היינו מלאים עם פשפשים לדוגמה. היו צריכים לנקות אותנו מזה. ואחותי הייתה יושבת ומנקה את הראש שלי, היה כדי להוציא את הפשפשים. ואל תחשבי רק פשפשים, שזה ככה, אבל פשפשים זה גירות, ואחרי גירות זה פצעים. ופצעים שבסופו של דבר אדם יכול למות מזה, כלומר זה... הרי לא היו לנו את לא הייתה לנו את החיסון הגופני כדי שנוכל לעמוד בדברים האלה. שבורים וחסרי כל, מתחילים היהודים ששרדו את מחנות ההשמדה לעשות את דרכם בחזרה. המעטים שהצליחו להסתתר, מחפשים אחר קרוביהם ומגלים את גודל האסון והיקפו. 102,000 יהודים, שהם כ-80% מיהדות הולנד, נרצחו במהלך השואה. ממשפחות שלמות לא נותר זכר. נתן ואחותו, שנותרו יחידים מכל בני משפחתם, נאספים על ידי הצלב האדום ומתחילים במסעם בחזרה להולנד. במסע ארוך דרך רוסיה, הם מגיעים לנמל מרסיי. במרסיי, בצרפת, כשהגענו עם אונייה, הייתה שם אישה שאמרה, אני רוצה לאמץ אתכם. אמרנו לא, כי לא ידענו מה קרה עם האבא ועם האחים. ולכן עמדנו על כך שאנחנו נחזור להולנד, ואימה. והגענו לאיינטהובן, לעיר הולדתי,
ואז התברר שיש אח של אבא שלי שהוא הסתתר שם באזור עם אשתו, לא היו לו ילדים, והוא לקח אותנו לביתו. המשכנו לגור בהולנד עד אני עשיתי בית ספר עממי שם, ואת התיכון, והיה גם אנטישמיות. שאמרתי, פה אני לא רוצה לחיות יותר בהולנד. אחרי 7 שנים הגעתי לישראל, אחרי 8 שנים התגייסתי לגולני. הנשק הראשון שקיבלתי בתור טירון כדי ללמוד לירות בו, היה רובה גרמני, עם צלב קרס עליו, חרוט. אבל הפעם, הרובה הגרמני לא היה נגדי, אלא להגנתי. וזה מסמל הרבה. על אף השנים הרבות שחלפו, השואה והשאלות שהיא מעלה ממשיכות לעלות על סדר יומם של עמים רבים בעולם ועל סדר יומו של העם היהודי בפרט. ניצחון החיים והדבקות בתקווה אל מול השבירה והכאב הפיזיים והנפשיים הם שהופכים כל סיפור מסיפורם של ניצולי השואה לכל כך מיוחד ובלתי ייאמן. כל מקום וכל אתר בהולנד המחיש עבורי עד כמה המצב בתקופת השואה היה בלתי נתפס. מחנות ריכוז, שלטון כיבוש ורצח העומדים בניגוד מוחלט לנופי הארץ הליברלית והשלווה. מתוך הזעזוע, האובדן והכאב יש למצוא את המסר החיובי לעם היהודי ולעמי העולם בכלל, מסר של מחויבות לערכי חיים, אדם ואנושות. רות ונתן קשרו את גורלם עם ישראל. הם הקימו בית בבירת הנגב, באר שבע, וטיפחו משפחה. עם זאת, זיקתם להולנד, ארץ מולדתם, נשמרה עד היום, והם מביטים אחור אל עברם בעיניים פקוחות. בשבילי זה נוסטלגיה. זה הילדות שלי. פה הייתי הרבה בתור ילדה, בתור נערה. כל אחד עם המנטליות שלו מארץ מוצאו. אם זה מרוקאי, אם זה עיראקי, אם זה הולנדי. המנטליות שלנו הולנדית. בישראל אני לא חושבת על זה. אבל כשאני עומדת עכשיו פה, אז אני אומרת, זה משהו. זאת אומרת, השלווה והכל. חבל שאני לא כל כך רגועה בישראל כמו שעכשיו אני מרגישה. לא צריכים להתבייש במוצא, אבל יחד עם זה אנחנו עזבנו את המדינה הזאת שהיא אולי הרבה יותר קל לחיות בה, בגלל זה שמה שחווינו פה, וחווינו פה דברים קשים, ונוכחנו לדעת שאנחנו לא רצויים. ובשביל זה עזבנו את המדינה. אני חושב שהסיפור הוא מאוד מורכב וחייב לצאת. נכון, אנחנו צריכים להמשיך את החיים רגילים. אני חושב שההורים נתנו לנו את החיים הרגילים בסך הכל, לאורך השנים. אצלנו זה לא היה בית ששמרו מקום לנספים, לא דיברו אף פעם ניצול שואה, לא דיברו... שזה היה לנו מאוד חסר, לא היה לנו סבא וסבתא, אבל ודודים, כמו ש... רק ליד הקבר התחלנו... הטיול לפולין, אני חושבת שהמסע לפולין היה מעולה. זאת אומרת שפתאום אפשר לקרוא סבא אברהם. כל העולם נסע לשם, וכל אחד הופיע בסרטים ובמצעדים וכדומה, כל זה. אני בשום אופן לא רציתי. עד שהקימו מצבה לזכר אבי, בין היתר, ב-13 הולנדי, ואז אמרתי, אני הולך לבקר את המצבה הזאת פעם אחת, ואז אמרתי, אני רוצה לעשות זה עם הילדים שלי הגדולים, כלומר עם 3 זוגות ועם אשתי, ואז הילדים אמרו לי, אבל אם אנחנו נוסעים, אנחנו רוצים גם לאושוויץ ללכת, ואמרתי מיד, כן. איתכם אני מוכן, לבד לא. וזה עשיתי. יתקדש ויתקדש שמי רבה. אמן. ברמה מדבר וימליך מלכותי בחייכון וביריחון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו
אמן. ויהי שמה רבה נברך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר, ויתעלה ויתהלל. שמי תקודשה בריחו. אבל נמסור לסבא אברהם שהבן שלו הקטן הצליח להקים משפחה לתפארת, נכון? עם הנכדים, עם הילדים. והוא רואה את זה מלמעלה, תאמינו לי. וזה מי ששומר עלינו. ההרגשה של שנינו, ואני בטוח שרות תסכים לכם, זה שחזרנו לבית, ועם כל מה שיש לנו פה, לנו אין ציפיות יותר מהחיים. זה מה שיש לנו פה, זה החוזק שלנו. ועל זה אנחנו חיים.